תלמידים יקרים, שלום, אני אורית בן עזרא, מבית ספר סביונים שבקריית ים. באתי לפה היום כדי להיות גם המורה שלכם, ואני שמחה ומתרגשת ללמד אתכם. אנחנו נלמד היום בספר בראשית את פרק ב', רק חלק של הפרק, ושיעור הבא יהיה המשך של הפרק הזה. אני מקווה שכבר קראתם את פרק א', ומי שעדיין לא קרא אותו, מוזמן בסוף השיעור ללכת לפרק א', לפתוח את ספר בראשית ולקרוא את הסיפור. אנחנו כרגע ממשיכים את המשך הבריאה. אז אנחנו ניגשים עכשיו ללמידה, שתהיה לנו למידה מענה. מה להביא לשיעור? מחברת כמובן, כלי כתיבה, מומלץ עיפרון, וספר בראשית. מי שאין לו בבית את ספר בראשית, יכול להוציא ספר תנ"ך מלא. אפשר לבקש מההורים, הם יעזרו לכם למצוא את ספר בראשית בספר התנ"ך. גשו להביא ציוד, הניחו על השולחן, מחברת פתוחה, עליה מונח הספר, ואנחנו ניגשים ללמידה. אני שמחה שחזרתם. בואו נראה מה נלמד היום בשיעור. נזכר בסיפור שלמדנו מפרק א', בריאת העולם. זוכרים, למדנו את בריאת העולם שבכל יום נברא דבר חדש. בכמה ימים? בשישה ימים. נקרא את הפסוקים שמספרים את הסיפור בפרק ב', ונדון בערכים המרכזיים שאנחנו לומדים מהסיפור. נחשוב על הסיבה למעשים והתוצאה של המעשים של הכוכבים, של השחקנים, של השותפים שלנו בסיפור הזה. ונהנה גם מצפייה בסרטון. נסכם את השיעור בנלמד ואתם תיגשו לעבודה ותרגול. אז ממשיכים. נזכר ראשית בנלמד מהפרק הקודם, פרק א'. בפרק א', תלמידים יקרים, הספר בראשית נפתח במילה בראשית ברא אלוהים. בספר למדנו שבריאת העולם התרחשה בהתחלה. למדנו שהשם ברא את העולם והיה מאוד מרוצה ושמח מהיצירה המושלמת, לפי הפסוק, וירא אלוהים כי טוב. הוא ראה את הבריאה אחרי חמישה ימים והיה מאוד מרוצה. ואז הוא בורא את האדם והוא שמח מאוד מכל היצירה המופלאה של בריאת העולם. נזכר בנלמד. אלוהים ברא את העולם במשך שישה ימים, ולכל יום הוא נותן שם. יש לנו את היום הראשון, לא אנחנו המצאנו את השם. אלוהים כתב, דאג שהוא יהיה כתוב בתורה, והוא החליט שזה השם של היום הזה. יש לנו את היום הראשון, היום השני, ועד ליום השישי. אלוהים ברא את העולם בחוכמה מופלאה וסדר נהדר ונפלא ביצירה הזו. בכל יום ברא משהו חדש והוסיף על מה שברא ביום הקודם. שאלה למחשבה לפני שניגש לקריאה בתורה. איך אלוהים ילדים מציין את סיום הבריאה? אתם מוזמנים לפתוח את הספר, ללכת לרפרף ככה במהירות בפרק א', ולראות מה הפסוק שאלוהים כותב, מה הוא אומר לנו בסיום הבריאה. אז יש לכם כמה דקות ללכת לספר לפרק א', למרות שאנחנו ניגשים ללמוד את פרק ב'. תיגשו בבקשה לפרק א' ותחפשו איך אנחנו יודעים שהוא מרוצה מהבריאה. מה כתוב שם?
נהדר, איזה יופי. אז באמת, מצאתם את המילה, אני מאמינה, מתאימה, בואו רק נוודא שבאמת מצאתם את המילה הנכונה, וישבות. נכון, אלוהים הפסיק את עבודת הבריאה. כאשר אלוהים מפסיק את עבודת הבריאה, הוא נותן את יום המנוחה, ואנחנו נלמד על כך בהמשך. עכשיו ניגש לקריאה. אנחנו שוב בפסוק ב' של פרק ב', ואנחנו מתקדמים. בראשית פרק ב', ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אנחנו למדים תלמידים שהשם הפסיק את הבריאה ונתן יום חשוב, יום השבת. סיום הבריאה היא במנוחה, בקידוש ובברכה. אלוהים מברך את יום השבת ונותן לו כוח ומשמעות חדשה. פסוק ג', ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ממשיכים. איתור פרטים מהכתוב בפרק. על פי הכתוב, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. אנחנו למדים שאדוני, אלוהים, מבדיל את יום השבת משאר ימי השבוע. במה שונה יום השבת משאר הימים? מה שאני רוצה שתעשו, שכל אחד ינסה לחשוב על העולם שלו. מה אנחנו עושים? מה אני עושה? מה אתה עושה? מה את עושה? מה אנחנו עושים ביום השבת? אתם מוזמנים לכתוב. לעומת זאת, מה אנחנו עושים מדי יום בימי החול? יש לכם דברים של יום ראשון, יום שני, יש ילדים שהולכים לחוג, יש ילדים שנוהגים לאכול איזו ארוחה מיוחדת ביום מסוים עם ההורים, או ללכת לאיזה תחביב, אוהבים לראות תוכנית טלוויזיה. אתם מוזמנים לגשת לטבלה ולנסות לכתוב דברים שאתם נוהגים לעשות עם המשפחה או לבד ביום השבת, ודברים ביום החול. עבודה נעימה, יש לכם כמה רגעים, ואנחנו מיד ממשיכים. יופי, אז אני רואה שאתם עובדים מאוד יפה במחברת, אתם מצליחים לארגן את הלמידה בטבלה, יש לנו את יום השבת, יום חול, כל אחד כתב את הדברים שהוא אוהב לעשות, ואנחנו ניגש להמשך. הנה קדמה דברים שאולי כתבתם במה השבת שלכם שונה מכל ימות השבוע. אלה דברים שאני כתבתי כשאני בעצם משערת שאולי חלקכם עשיתם אותם מתוך שיחות שאני נוהגת לעשות עם תלמידים, שיחות עם הילדים שלי. אז אני אשתף אתכם בדברים שאני כתבתי, זה אולי ייתן לכם גם רעיונות, אולי תרצו להוסיף למחברת. בימי חול למשל, ראשון עד שישי, הולכים לבית הספר, מבשלים, אמא מכינה לנו אוכל, הולכים לחוג, צופים בטלוויזיה, ההורים שלנו הולכים לעבודה, הם הולכים לקניות בסופר, אנחנו הולכים לגן משחקים ועוד. ביום שבת,
טיולים, כל המשפחה שלנו יחד, עורכים קידוש סביב השולחן, מדליקים נרות, אנחנו נחים בבית. קמים מאוחר, יש הרבה משפחות שמאפשרים לילדים לישון עוד שעה בבוקר, ההורים גם רוצים לנוח ולישון עוד קצת בבוקר. לא הולכים לבית הספר, הולכים לבית הכנסת, ישנם ילדים שהולכים עם אבא לבית הכנסת, או כשיש עלייה לתורה של חתן בר מצווה, קרוב משפחה שמתחתן, אז אנחנו הולכים לפעמים לבית הכנסת, ואוכלים ארוחות משפחתיות. יופי. עכשיו, אחרי שעבדתם, אנחנו ממשיכים ללמידה. אנחנו נצפה עכשיו במעשה הבריאה בסרטון, שיזכיר לנו ככה את הבריאה המשמעותית, ולאחר מכן אני רק רוצה שכל הזמן נזכור, אלוהים נתן לאדם דוגמה. מהי הדוגמה? שלאחר עבודה קשה, כמו שאנחנו עובדים כל השבוע, גם אתם עובדים, אתם לומדים, אתם כותבים במחברת, אתם מארגנים מערכת בתיק, יש לכם מטלות בבית, כולנו עובדים. אחרי עבודה קשה מגיע זמן למנוחה. מהו הזמן המנוחה? אצלנו זה יום השבת. אלוהים קבע, סיום העבודה המשמעותית של הבריאה היא ביום השבת, ומכך אנחנו למדים, ואנחנו גם מקבלים מצווה והוראה מאלוהים, שגם אנחנו צריכים לנוח ביום השבת. אז ניגש עכשיו לצפייה בסרטון. בריאתו הנפלאה של אלוהים. בראשית, פרק א'. כתבי הקודש מתחילים עם אלוהים. הוא ברא את השמיים היפים ממעל. הוא גם ברא את הארץ מתחת לשמיים, כדי שאנחנו נוכל לחיות עליה. פעם היה הכל חשוך, חשוך מאוד. לא היו יצורים חיים, ולא היה מי שישמיע קולות. לא נשמעו קולות של ציפורים, של בעלי חיים, וגם לא של ילדים צוחקים. לפתע נשמע קול. יהי אור! והיה אור. אלוהים הפריד בין האור לבין החושך וכינה אותם יום ולילה. זה קרה ביום הראשון ממש. ביום השני, אלוהים התחיל לברוא עולם יפהפה. הוא הפריד בין המים לאוויר. כך הופיעו השמיים הכחולים. ביום השלישי, אלוהים אסף את כל המים למקום אחד ויצר את היבשה. הוא כיסה את המישורים, את הגבעות ואת ההרים בדשא, בפרחים, בצמחים מטפסים ובעצים. על העצים והשיחים צמחו זיתים, תפוחים, דובדבנים, אפרסקים ותותים. ביום הרביעי, אלוהים הציב בשמיים משהו עגול בצבע אדום כתום, את השמש. בערב נראה בשמיים ירח מאיר, וכוכבים אין ספור מילאו את השמיים. ביום החמישי נשמעו קולות מכל עבר. מה אלוהים ברא ביום הזה? הוא ברא ציפורים שיעופו באוויר ודגים שיסחו במים. הוא ברא אותם בכל מיני צורות, צבעים וגדלים. הוא ברא לוויתנים, דגי זהב, יונקי דבש, אווזים ובנות יענה ויצורים רבים אחרים. ביום השישי הופיעו פתאום בהמות, זוחלים ובעלי חיים. אלוהים ברא את הפרות, את הסוסים, את הכבשים, את הכלבים ואת החתולים, וגם את האריות, את הנמרים, את הדובים ואת הארנבים. איזו קבלת פנים נפלאה הכין אלוהים לקראת האדם הראשון שעמד לברוא. האם אתם כבר יודעים מה היה שמו של האדם הראשון? אם תקראו את הסיפור הבא, תדעו. ביום השביעי אלוהים נח. אלוהים קידש את יום השבת, מכיוון שביום הזה הוא סיים את כל מלאכתו הטובה. נהדר, אני שמחה שנהניתם מצפייה בסרטון, ואנחנו רואים את המשמעות. אלוהים עבד לאורך שבוע שלם בבריאה, המון מחשבה, המון רצון, היה מרוצה מהתוצר שלו. מגיע יום השבת, אלוהים נח. אלוהים נח ומקדש את יום השבת. הוא נותן גם ליום הזה משמעות. בעצם אנחנו רואים שהוא מסכם שבוע
ויוצר לנו פרק זמן, כמו שנוצר היום, שיש לנו שעות יום, שעות של אור ושעות של חושך, יש לנו יממה, יש לנו גם שבוע. היממה חוזרת על עצמה, בכל יום, אנחנו יודעים שהיום מתחיל בבוקר, בזריחה, ומסתיים עם צאת הכוכבים והירח, וגם השבוע שלנו מתחיל ביום ראשון, ומסתיים ביום השבת. ממשיכים. הדברים שהשם עושה ביום השבת. אלו שלושת הדברים שאלוהים עושה. כי אנחנו רואים שהוא מקדש את השבת, ונח, הוא סיים את הבריאה. אחד, הוא שובט. אלוהים נח ולא עובד. אין בריאה, הוא לא יוצר דברים חדשים ביום הזה. שובט ונח מכל מלאכה שעשה עד כה. שתיים, אלוהים מברך את השבת. הוא דואג שהיא תהיה מיוחדת. הוא נותן לה ברכה. ושלוש, מקדש את השבת. נותן לה קודש. הוא דואג שהיא תהיה יום מיוחד וקדוש. יום שבו תהיה התעסקות וחשיבה של אמונה, של רצון, של הערכה של כל העולם שקורה סביבנו. ממשיכים. אנחנו נמשיך עכשיו בקריאה, פסוק ז' וט', ופה בעצם מסתיים החלק של הסיפור שאנחנו למדים בשיעור היום. אני אשתף אתכם כרגע בהשמעה קולית, תקשיבו בבקשה לקריין, ולאחר מכן אנחנו נסביר את הפסוקים. אז ההזנה נעימה. ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ויתה אדוני אלוהים גן בעדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. תלמידים יקרים, אנחנו שוב חוזרים לסיפור הבריאה, כאשר בפרק ב' אנחנו מבינים שאחרי שנוצרו שישה ימים ויום השבת, אלוהים מסביר לנו שהוא בעצם ממשיך את הבריאה המשמעותית של האדם. פסוק ז', ויצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה. הוא ממש משתף אותנו בבריאה, אותנו, את בני האדם. איך הוא ברא אותנו, איך הוא ברא את האדם. יש לנו פה הסבר שאנחנו לא ראינו אותו, לא בעופות, לא בדגים, ולא בבעלי החיים הגדולים היבשתיים. אבל אצל האדם אנחנו מבינים שהאדם נוצר מהאפר, מהאדמה. ויפח באפו נשמת חיים. בעצם הוא נותן לו את היכולת לנשום ולחיות. ויהי האדם לנפש חיה. רק מאותו רגע שאדוני נותן לו, אלוהים נותן לו את היכולת לנשום, הוא הופך להיות בעל חיים חי, אבל בעל חיים אחר מכל שאר הבריאה. זהו האדם. פסוק ח', ויתה אדוני אלוהים גן עדן מקדם, וישם שם את האדם אשר יצר. בעצם אנחנו מבינים שכל הבריאה מתמקדת במקום מיוחד שאלוהים בוחר לתת לאדם לחיות שם. מקום שנקרא גן עדן. מושג ששמענו אותו, שמענו אנשים מדברים עליו. אני חולם להגיע לגן עדן, או נהניתי מאוד במסיבה, היה שם ממש כמו בגן עדן. אנחנו לא היינו בגן עדן, אבל על פי הסיפור אנחנו משערים שזה מקום מופלא, מקום נפלא, שהכל שם מסתדר בצורה מופתית וכיף להיות בו. פסוק ט', ויצמח אדוני אלוהים מן האדמה כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. אלוהים בעצם משתף אותנו בבריאה, בכך שישנם צמחים בגן עדן, בעלי חיים, אבל בתוך גן עדן צומח צמח אחד מופלא, עץ הדעת. הדעת בעצם, עץ הדעת זה העץ שמאפשר לאדם להבחין בין טוב לרע, יצר טוב ויצר רע. האדם בגן עדן לא מבחין בין טוב לרע. אלוהים נותן לו מצווה לא לעשות שימוש בעץ הזה. אנחנו נלמד מה קורה בהמשך הסיפור. האם הוא יקשיב להוראות של אלוהים? האם הוא יחשוב קצת אחרת? כי לאדם יש את היכולת לחשוב ולבחור ולעשות בחירה. אז תעקבו אחרי הסיפור ותהיו איתי. יש לנו עוד הרבה מה ללמוד. ממשיכים. על פי הפרשנים, לגבי הפסוקים שלמדנו כרגע, הפרשנים הם חכמנו זיכרונם לברכה, או איך שאנחנו מכנים אותם חז"ל,
ייחודו של האדם מהחיות, הוא ביכולת המחשבה והדיבור. אנחנו יודעים שיש לנו את היכולת לדבר. בעזרת דיבור אנחנו מעבירים את המחשבות שלנו, את הרצונות, את החלומות שלנו. ויש לנו מחשבה. המחשבה מאפשרת לנו לתכנן דברים, לחלום על דברים. אנחנו יודעים שבזכות המחשבה אנחנו מאוד מתקדמים ומפתחים דברים, ממציאים דברים, יש לנו כל מיני המצאות טכנולוגיות, זה בזכות כוח המחשבה. האדם נבדל ומתעלה על שאר בעלי החיים בתכונות שמיוחדות רק לאדם. את זה אנחנו למדים כבר מפרק ב' בספר בראשית. מסכמים את הנלמד. במעשה הבריאה, אלוהים יצר את העולם בסדר. סדר מופתי. בכל יום הוסיף משהו ליום הקודם. כשהכל היה מוכן לצרכיו של האדם, אלוהים ברא את האדם והגיע בזמן לנוח, גם לכך נברא יום השבת. אז אנחנו רואים בעצם שהאדם הגיע כדי ליהנות מכל הטוב. מיכולת הגיונית שהאדם בעצם נהנה מבעלי החיים, לומד לחיות איתם, לומד לחיות בהרמוניה איתם, לפעמים לעשות בהם שימוש גם, כמו בסוס ששימש לאורך כל ההיסטוריה ככלי תחבורה, או כלי להעברת מסע. בני אדם לומדים מהר מאוד להשתמש בכל הטבע הנפלא שאלוהים יצר לכבודנו. ואנחנו רואים שיש פה בעצם חשיבה מופלאה. מתי האדם הגיע? כשכבר הכל היה לכבודו, הכל היה מוכן. האדם זקוק לצמחים כדי לאכול במזון, אנחנו אוהבים לחם, נכון? הלחם נוצר מהחיטה, שהיא חלק מהצמחים. הצמחים נבראו קודם לאדם. האדם זקוק לבשר כדי לחיות. בעלי החיים נבראו בבריאה לפניו. וכן הלאה, אנחנו רואים סדר מאוד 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 הגיוני בבריאת האדם. שיא הבריאה. היופי המושלם הזה מגיע כשאלוהים בורא את האדם. כשהוא בורא אותו, הוא גם משתף אותנו בבריאה. מאיך הוא בחר ליצור אותו? מתוך האפר, מאפר, מאדמה, מכלום. אנחנו יכולים לקחת את היד, להתכופף, להרים אדמה, להגיד, האדמה הזו, נכון, עם הצמיחת צמחים. האדמה הזו, בזכות הצמחים שצומחים בה, בעלי החיים אוכלים. האדמה הזו גם היא חלק מהבריאה של האדם. אנחנו נלמד שאלוהים לא מסיים בבריאה של האדם. בעצם ישנה כל הזמן חשיבה של מה עוד צריך. וכל הזמן הבריאה ממשיכה. ישנה בריאה ראשונית ומשמעותית בשישה ימים, כאשר בשישה ימים הראשונים אלוהים עושה סדר והיגיון בכל דבר שהוא מוסיף בבריאה, אבל הבריאה ממשיכה. אלוהים רואה שהאדם צריך דברים, ועד ימינו אנו, אנחנו פוגשים את זה, שגם מה שהמדע חוקר וחושבים שאנחנו מכירים כבר את כל העולם, פתאום יש לנו הפתעות וגילויים חדשים בטבע. ומכך אנחנו למדים שכשאלוהים חושב שנכון לו לאדם, או נכון שהטבע יפעל קצת אחרת, הוא מחליט לעשות ניסים או לחולל שינויים, ואנחנו עדים לכך. ממשיכים. אנחנו ניגש עכשיו לשאלות לסיכום, כאשר אני רוצה שתיגשו לפרק, תקראו שוב פסוקים א' עד ז', ותנסו להבין את המשמעות של מקומו של האדם בגן עדן, בעולם הנפלא והמושלם הזה. מה קורה שם סביבו? אני אסביר את השאלות ואז אתם תיגשו לעבודה. על האדם נכתב שהוא נפש חיה. הסברתי למה הכוונה. אני רוצה שתחשבו על זה. נפש חיה. בעצם אלוהים נותן לנו את היכולת לנשום ולחיות. החיים שלנו תלויים בנשימה. א', מהו ההבדל בין האדם לבין החיות? כי גם הן זקוקות לנשימה. אז איזה הבדלים בעצם יש בין האדם לבין החיות? וב', מי שובת ביום השבת? על פי המסופר בפרק. מי שובת, מי נח, מי עוצר מעבודה? ושאלה ג', על פי הכתוב בפרק, במה שונה יום השבת משאר ימות השבוע. על פי מה שמתואר, איך אלוהים מתאר לנו את יום השבת, מה הוא מצפה שיהיה ביום הזה. אם במהלך העבודה בשיעור אתם נדרשתם לכתוב מה אתם עושים ביום השבת, מה שאני רוצה עכשיו שתעשו בשאלה ג',
תנסו לחשוב מה אלוהים מצפה מאיתנו, על פי ההוראות שהוא נותן שם. מה הוא מצפה מאיתנו לעשות ביום השבת. אז יש לכם עכשיו 10 דקות למידה מענה, ואנחנו ניפגש בסוף העבודה.
כל הכבוד על העבודה שלכם. איזה יופי שהתמודדתם עם השאלות, למרות שלחלקכם אולי הן קצת קשות. זה בסדר גם להתייעץ עם קרובי משפחה אם נמצא מישהו איתכם בבית. אני רוצה להתייחס ליום השבת. איזה כיף שאלוהים נתן לנו את יום השבת. כמה כיף לנו כשלפעמים יש לנו שבוע שהוא עמוס בדברים ואנחנו יודעים שיגיע יום השבת, נעצור הכל ונוכל לנוח. אני רוצה להתייחס בבקשה לשאלה ג', בואו נקרא אותה, סליחה, שאלה ב', נקרא אותה שוב, ואני רוצה לשאול אתכם משהו למחשבה. בשאלה ב', מי שובת ביום השבת? תלמידים יקרים, מי שובת? מי עוצר? מי נח? האם כולם נחים? אז אנחנו יודעים על פי הכתוב שאלוהים נח מהבריאה ביום השבת, והוא מצפה מהאדם לנוח מכל מלאכה, מכל עבודה שהוא עושה. ואז נשאלת השאלה, מה? גם אני, שאני אמא ויש לי ילדים, אז ביום השבת אני נחה, ואם הם עכשיו רעבים ואומרים לי, אמא, אני רוצה לאכול, אז אני אגיד להם, אני עכשיו נחה, תחכו למחר ליום ראשון, אני לא רוצה לעבוד. אז גם לכך ניתנה לנו הוראה והנחיה מחכמנו זיכרונם לברכה, שלקחו את הכתוב והסבירו לנו איך אנחנו יכולים לעשות את זה נכון. באמת אנחנו נחים, ולכן אפשר להכין את האוכל כבר מיום שישי שיהיה מוכן, וכשהילדים רעבים אפשר להגיש להם, או לשבת כל המשפחה לארוחת שבת ולאכול, כשאימא עובדת הרבה פחות. דבר נוסף, מה קורה עם מישהו שאנחנו מכירים זקוק לעזרה רפואית וטיפול רפואי ביום השבת? האם בשבת, בגלל שזה יום מנוחה, הוא לא יקבל את הטיפול הרפואי? גם לכך נתנו פתרון והסבר חכמנו זיכרונם לברכה לפני אלפי שנים. הם באו ואמרו, אדם שעובד בעבודה שיכולה לעזור ולהציל חיים, כמו במשטרה, בצבא, שחייב שישמרו עלינו, רפואה, כל מערך הרפואה, אחיות, רופאים, הם רשאים ללכת לעבודה, כי תמיד צריך שיהיה מישהו במשמרת, שלא כולם ינוחו. ולכן אנחנו לוקחים את המצוות הללו, ובסופו של דבר מתאימים אותם גם לצרכים של האדם, כדי להמשיך לחיות ולהיות מאושרים. אז למדנו משהו משמעותי. תודה לאלוהים שיש לנו את יום השבת. אנחנו נמשיך בלמידה משמעותית בפרק ב' בחלק הבא, וניפגש בשיעור הבא. להתראות להיום.